ואל תשכחו להתכונן לבוחן פתע של מחר. קשה ללמד תנ"ך היום. קשה. שפה לא ברורה, עולם המושגים לא ברור. ההתמצאות קשה לילדים. למה אין מספרי עמודים? למה אין סימני פיסוק? קשה. עולם המושגים לא מוכר לילדים. בית מקדש, פולחן, נביאים וחרבות וגלימות, אולי עבד בהארי פוטר, אבל לא בשיעורי תנ"ך. המורה בבית הספר היסודי או המורה צריכים להיות מומחים, לדעת הכל. גיאוגרפיה, מולדת, מדעים וגם תנ"ך. החברה הישראלית עוד לא החליטה מה היא חושבת על התנ"ך. זה כפייה דתית או נכס תרבות לאומי? בקיצור, קשה ללמד תנ"ך. אז מה את מציעה? מה אני מציעה? אני מציעה לעזור למורים ללמד את הסיפור. התחלה, אמצע וסוף. שהתלמידים יוכלו להבין מה קורה כאן. כמובן, תוך התייחסות לפסוקים ולדמויות. איך? באמצעות איורי קומיקס. קומיקס? זה נורא והיום. כן. אני יודעת שזה נשמע מוזר. הרי יש לתלמידים את התנ"ך, למה שלא ידעו מהתנ"ך? ואם כבר ספר לימוד, אז מה פתאום קומיקס? קומיקס זה דבר ילדותי, זה דבר מצחיק, והתנ"ך לא מצחיק בכלל. התנ"ך הוא דבר קדוש, אנחנו מורידים את הרמה, אנחנו עושים הנחות לילדים, זו זילות הקדושה. קומיקס לא מתאים להוראה בבית הספר, ובטח שלא להוראה התנ"ך. אז למה בכל זאת קומיקס? באמת, למה אתה מתנגד? קומיקס בעולם כולו זו הזדמנות נהדרת ללמד כתיבה וקריאה, הבעת דעה. כי אפשר בעזרת הקומיקס בפשטות ללמד רעיונות מורכבים. כי אפשר לטפל בנושאים רציניים בעזרת קומיקס. כן, כי למרבה ההפתעה, קומיקס מאוד מקובל גם בעולם הדתי. כי בעזרת הקומיקס ניתן לעשות את ההבחנה הברורה בין דיבור לבין מחשבה. כי הקומיקס הוא גם אמצעי חזותי שמאפשר לתלמידים בעלי סגנונות למידה שונים גם הם ליהנות מן התנ"ך. עכשיו, אחרי שהתלמידים הבינו את העלילה, את הסיפור, עכשיו אפשר להתחיל ללמד את הטקסט. הספר מציע ניתוח דרך זוויות שונות, ארכיאולוגי, אומנותי, גיאוגרפי, היסטורי, חברתי, ערכי, מיקוד ברעיונות המרכזיים בכל פרק, עיסוק בדילמות ובסוגיות חברתיות ערכיות, לימוד והקניה של מיומנויות מקראיות כמו קריאת פרשנות והתמצאות בתוך הטקסט. הספר מציע דרכי חשיבה שונות, פיתוח דרכי חשיבה. זאת ועוד בספר הלימוד שמכיל את כל תוכנית הלימודים. עכשיו אפשר להתחיל ללמד תנ"ך. בהצלחה.